המשכנו. עכשיו 14 ישראל הבוקר, בוא נגיד שלום לך, משה פייגלין, חבר הכנסת לשעבר, מייסד ערוץ התוכן ישראל מחר. את התגובה שלך על ההחלטה, חלק מהרפורמה לדחות וחלק מהרפורמה לרכך. תראה, התוצאה שמובאת כרגע היא תוצאה טובה. צריך לומר את האמת. היה ותתקבל, היה ויעבור, היה ו... אבל הבעיה היא שאנחנו לא נמצאים באיזשהו מרחב של הצבעות והחלטות דמוקרטיות, ומשם נמשיך הלאה. Listen to me good, כמו שאומרים. אנחנו בהפיכה צבאית זוחלת, הפיכה צבאית פסיבית. אנחנו נמצאים במצב באמת שככל הנראה מאות אנשי מילואים לא מתגייסים, משהו פשוט מטורף. אנחנו נמצאים במרחב שברור שגם ההצעה הזאת, כבר מודיעים לך מראש. ברור. דוחים אותה על הסף, וזו הצעה טובה מאוד. אם אתה זוכר, כשהייתי כאן באולפן הזה, אמרתי שהיחיד שדיבר עליה, דווקא הקול היחיד שדיבר על הבעייתיות המסוימת שההצעה הזו תקנה, באה מתוך קהלת, לא מתוך השמאל. זאת אומרת, ההצעה הזו אכן מכוונת ומתקנת איזשהו פגם מסוים, והיא טובה. אבל אנחנו בכלל לא במרחב של תיקונים, אנחנו במרחב של הפיכה צבאית זוחלת. השמאל הקשה, הגרעין הקשה, שמפעיל את ההמונים השימושיים, שלא מבינים במה מדובר בכלל, מחפש דם. מחפש דם. והחשש הגדול שלי, שבלי שום קשר, מה תעשה, איך תעשה, הרעיון של לחזור לנשיא, סלחי לי, הוא רעיון גרוע מאוד. הנשיא תפס צד בצורה מובהקת, כאשר הוא הבין הנשיא הרצוג, ואני מכיר אותו היטב. הוא לא אדם רע, אבל הוא הבין שזאת הסיטואציה, ולכן תפס צד. כלומר, שאין לו שום סיכוי להגיע לאיזושהי פשרה עם הגרעין שבאמת מנהל פה את כל הכאוס הזה, ולכן הוא תפס צד מבחינה אישית, שלא. ובסיטואציה הזאת, לדעתי, אנחנו צריכים לעשות שני דברים. דבר ראשון, אני חייב לומר שרוטמן ולוין, או ליתר דיוק לוין ורוטמן, קנו את אמוני. קנו את אמוני. והמורכבות והסיטואציה המטורפת שלתוכה נקלענו, אף אחד לא יכול היה לצפות אותה. בוודאי דברים היו יכולים לעשות אחרת, בוודאי שההסברה גרועה מאוד, חלק באשמתנו, חלק לא באשמתנו, כפי שנאמר, זה נכפה עלינו. אבל הצמד חמד המופלא הזה, באמת וירטואוזי, של לוין ורוטמן, אין לי ספק שאת המקסימום הם יכולים לעשות, ואני הייתי ממתן את הביקורת הפנימית עליהם. זה דבר אחד. מנגד, בגלל שאנחנו לא בסיטואציה של דמוקרטיה והרמת יד והצבעה, אנחנו צריכים להיות ערוכים עם מקסימום הלגיטימציה הציבורית לשלב שבו הדבר הזה יעלה שלב, שההפיכה הצבאית הזאת, אני חוזר ואומר, ואני חייב להסביר את המושג המשה, אז במשפט רק? כן. לדעתי, אנחנו צריכים להעביר את החוקים בכל הכוח, בכל המהירות, כאן במושב הזה, אבל לאשרר אותם במשאל עם, שבו תהיה רק שאלה אחת, אתה בעד או אתה נגד? ואז, אם בית המשפט העליון יפסול משאל עם ששאל את הציבור שאלה פשוטה, אתה בעד או אתה נגד? והציבור הרחב אמר שהוא בעד. אם בשלב הזה בית המשפט העליון פוסל את זה, אז כנראה שקלו כל הקיצים, ואם מישהו ירצה לגרור את ישראל למלחמה פנימית, אז הוא יישא בתוצאות. אבל אנחנו צריכים לייצר לעצמנו את מלוא הלגיטימציה, כי אנחנו צריכים להבין שאנחנו כבר בתוך הסיטואציה הזאת. אני נאלץ להסכים איתך, משאל עם כמובן זה דבר שלוקח שבועות, לא, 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 זה מהיר, מיידי, יחד עם אותם חוק, לא, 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 עד יום העצמאות, זאת אומרת, זה דבר, אפשר לבצע את זה בחודש וחצי, חודשיים. אני חושב שהיה מקום לחוקק את החקיקה איכשהי, ולאחר שהיא מחוקקת להגיע איתם לפשרה. אבל חג'בי, תרשו לי לשאול אותך שאלה כאן, משה פייגלין, האם המטרה שלנו בסופו של דבר היא להביא למדינת ישראל את השיטה המדויקת והנכונה לבחירת שופטים, הווה אומר שופטים שייצגו באופן יחסי את כל הרוחות הרווחות באומה,
עם 60% ימין ו-40% שמאל, אז 60% שופטים ימניים ו-40% שופטים שמאלניים וכדומה, או שהמטרה שלנו היא לנצח בסיבוב הזה. זאת השאלה. המטרה שלנו היא לאזן את מערכת המשפט. יפה, אז אם כך, אז אני רק אשלים את השאלה. אבל ההצעה הזו תאזן את מערכת המשפט על פי השיטה של רוטמן ולוין, אולי עוד 12 שנים, אולי עוד 12 שנים, כי אם אנחנו יוצאים מנקודת ההנחה, שכל הארבע שנים, וזה אגב לא יוצא ככה, שנינו יודעים את זה, שכל הארבע שנים ממנים ארבעה שופטים, זה אומר ששני שופטים שמרנים, כפול, אנחנו היום נגיד, אם אני אומר שיש היום שני שופטים שמרנים בבית משפט העליון, חסר לי עוד, כדי שיהיה איזון, חסר לי עוד שבעה שופטים שמרנים, או יותר נכון, שישה שופטים שמרנים, אנחנו מדברים על סדר גודל שעוד 12 שנה. אבל הרי חג'בי, אתה טועה, בשום שממשלה ממוצעת בישראל מכהנת שנתיים וחצי, ובשנתיים וחצי הללו, אתה לא ממנה יותר משניים-שלושה שופטים. אז אדרבה ואדרבה, היא הנותנת, ולכן אני אומר, בשביל לאזן את מערכת המשפט, כפי שאנחנו רוצים אותה לראות היום, לא עוד 15 שנה, היה צריך להעביר את הצעת החוק כפי שהיא. יחד עם זאת, אני אומר, אני הייתי קונה את הפשרה, את האחדות ואת איחוי הקרע בעם, אם זה היה במובה כהסכמה בשני הצדדים. ואנחנו רואים שאנחנו גם אוכלים את הדג המסריח, גם מקבלים מכות וגם מגורשים מהעין. לא ספק. עורך דן אביחי חג'בי, תודה רבה, יקירי. הדיון שאנחנו מנסים לנהל הוא ככה. הטענה שלי, מצמצנו, שיחקנו פוקר לא נכון, והראינו לצד השני את חולשתנו, את פגיעותנו, והצד השני עכשיו, כמו רוטוויילר, שזיהה את הטרף, לא ירפה מהטרף עד שניכנע, ואנחנו נאלץ להיכנע, כי הוכחנו שכניעה היא ב-DNA של הפעילות שלנו. מבחינת ההתנהלות והמשחק הפוקר, כמו שאתה מתאר את זה, מאוד מאוד יכול להיות שאתה צודק. פה קרו דברים שאף אחד לא צפה אותם, וברור שהם הוכנו מראש ותוכננו מראש. אנחנו אמרנו את זה, אנחנו כאן באולפן הזה הבנו את זה מיד מן הרגע הראשון. אבל אני רוצה לומר לך, שי, שאני באופן אישי הרבה יותר נכון לקרב עכשיו, לקרב האמיתי. ואני אומר לכם שוב, אנחנו לא במשחק דמוקרטי. תוציאו לכם את זה מהראש, אנחנו לא במשחק של הצבעות והורדות אצבע, הם הודיעו מראש, ואתה כל הזמן חוזר ואומר, הבג"ץ יפסול, המפכ"ל והרמטכ"ל וכל גופי הביטחון, מודיעים לך מראש למי הם יקשיבו, נכון. נו, איפה אתה נמצא? אז אתה לא נמצא כרגע בשאלה האם נמנה שופט אחד או שניים. אתה נמצא בהפיכה צבאית פסיבית. תבינו את הסיטואציה. מסכים לחלוטין. אוקיי? ובסיטואציה הזאת, השאלה היא איך אנחנו באים עם מקסימום האנרגיות אל אותו ציבור דומם, רחב, במרכז המפה, לא המטורפים של אולמרט וברק, אוקיי? ואומרים להם, חבר'ה, אתם באמת חושבים שאם הציבור בוחר את שופטיו, זו דיקטטורה? תקשיבו רגע אחד לעצמכם. ואז הוא חוזר ואומר לך, אבל אם אתה תשלוט עכשיו 10 שנים, שנה אחרי שנה, כפי שכבר קרה וכפי שכבר יקרה, כי אתם הרוב, הרוב היהודי, הימין הוא הרוב, המציאות היא שתיווצר מונוליטיות מוחלטת שלכם במערכת המשפט, ובאמת נהפוך לדיקטטורה. זה שעד היום אנחנו היינו בדיקטטורה שלהם, את זה הם לא הרגישו, כי זה היה נוח להם, זה ברור. אבל אם הטענה היא לא טענה, שי, היא כן טענה. וברגע שאת הטענה הזאת הזזנו הצידה, אנחנו מוכנים אלי קרב מול הציבור הרחב, שאותם אולמרטים וברקים גוררים למלחמת אזרחים. ופה אנחנו צריכים לשנות דרכת. לכן לדעתי, כן חשוב היה להגיע לרגע הזה עם הצעה הרבה יותר מושלמת, כפי שהיא עכשיו, אבל עם הבנה שאנחנו לא במשחק דמוקרטי, אנחנו בהפיכה צבאית זוחלת, ומול זה אנחנו... בוא פעם אחת נתכנן שני שלבים קדימה, ולא נתמודד מול המציאות העכשווית. בזירות החיצוניות שיש לעם ישראל להתמודד איתם, אין ברירה אחרת. זה לא יעזור לנו פה פלפולים בינינו לבין עצמנו. ורגע, והברירה האחרת היא רק לטווח ארוך. היא לבנות פה אליטה משרתת, מנהיגות משרתת, לחזק את החינוך. זה ייקח 25-30 שנה, זה דור שלם. הנה, מה שאמרת בבית משפט עליון 12 שנים. אז עדיף כבר להשקיע בחינוך ולבנות אנשים שילכו לטייס, שילכו לכלכלה, שיחזיקו את המערכת הזאת על הכתפיים שלהם. אנחנו עושים, אנחנו בטייס, אנחנו בכלכלה. יש לי דקה, משה, אז בבקשה, דקה בקצרה, ונצא פרסומות, בבקשה. בדקה. הרפורמה
המלחמה אסור בשום פנים ואופן לעצור. לא תהיה לנו הזדמנות שנייה, והדיקטטורה של השמאל רק תעמיק אם נעצור אותה. מצד שני, אנחנו צריכים להבין שהמאבק הוא על המרכז הדומם והמבולבל שעליו דיברת, שחצי ממנו נמצא בהפגנות הללו בלי להבין בכלל מה הוא עושה שם, ואל המרכז הזה להגיע ממקום שמצד אחד מביא לו את התוכנית הכי מדויקת, ומצד שני מאשרר אותה במשאל עם. וברגע שעשית את זה, קיבלת את מה שאת רצית, חזרת אל העם. משאל עם זה פתרון טוב. ספציפי על הפתרון. משאל עם זה פתרון טוב, ספציפי על הדבר הזה. כי אתה מחזיר את הכדור לעם. ושאחריו יש לך את כל הלגיטימציה שמולה גם בגץ ישתוק, אין לי ספק. נכון, אני חושבת טוב. כי גם הבגץ פועל בתוך המרחב הזה, שהוא חושב שהצלחת להרער את הלגיטימיות של הימין. ברגע שרכשת חזרה, החזרת את עצמך אל המגרש שבו קולות קובעים, נכון. ולא השרירים ושפך הדם קובע. אנחנו עכשיו גרר אותנו, ופה צודק לגמרי שי, הם גררו אותנו בפוקר מטורף אל המרחב של מלחמת אזרחים, אל המרחב של הפיכה צבאית. לא רק זה. משאל עם יחזיר אותנו אל המרחב שבו אנחנו חזקים, העם, נכון. הדמוקרטיה. אז בואו. אנחנו מעבירים את החקיקה של הוועדה למינוי שופטים. בג"ץ פוסל אותה דקה אחרי זה. באותה דקה נתניהו מקבל את הכרעת בג"ץ, כי נתניהו לא יפרק את המדינה הזאת. תם הטקס, אין רפורמה, ממשיכים עניינים אחרים. זה התסריט מקבל שלי. מקבל לחלוטין את הערכה שלך, זה בדיוק מה שהולך לקרות. ואנחנו צריכים לתארגן לקראת הקטע הרגע הזה. ולא להישאר במלחמות העבר על כן נכון, אסור, לא נכון, נכון. מה שיש עכשיו זה דבר שצריך וחשוב להעביר אותו כפי שהסברת, וצריך להתארגן לקראת בדיוק הסיטואציה שאמרת עכשיו. והמאבק הוא על הלגיטימציה הציבורית הרחבה. עם לגיטימציה ציבורית רחבה, אם נצליח לרכוש אותה, נצליח להחזיר את המשחק מהמרחב הצבאי למעשה, האלים, שבו, שאליו הידרדרה הדמוקרטיה שלנו עכשיו, אל המקום שבו מצביעים, כן? הדבר הזה ניתן לביצוע לדעתי. יש כאן שני דברים שצריכים לבצע. דבר... יש מבזק, אז נעשה, דבר... נעשה את זה חיים מבזק. מר פייגלין, משפט אחד על התסריט הזה שבו, כפי שאמרתי, נתניהו מקבל את הכרעת בג"ץ, בג"ץ מבטל את הכל, סוגרים את הרפורמה, ונתניהו מתפנה לדבר שלדעתי באמת מעניין אותו, והוא לדעתי האירוע שיותר מטריע אותו מכל, והוא איראן. בסופו של דבר, אני מאמין שאת הקדנציה הזאת הוא רוצה לסכם עם זה שהוא מנטרל את הגרעין האיראני, והוא מוכן להקריב לדעתי, כך אני מנתח את זה, כל דבר, כולל הרפורמה, כולל כל עניין אחר, לדעתי כל עיניו, כל מעייניו וכל... איך אנחנו מצליחים לייצר את המהלך הזה של הרפורמה? טוב, אנחנו כבר 20 שנה עושים לנתניהו את ההנחה הזאת. בגלל איראן, נוותר לך על דברים אחרים. אני חושב שאסור בשום אופן לוותר על הרפורמה, משום שאולי באיזשהו מקום נתניהו מכין את זה מתקפה באיראן, שאני מעריך שגם לא תהיה. אבל בוא נתמקד ברפורמה. שהיא קריטית. היא קריטית לקיומה של מדינת ישראל. אני חושב שיש פה הסכמה מקיר לקיר שאסור לוותר לדבר הזה. אנחנו צריכים להכין את עצמנו פעם אחת, כמו שצריך, למהלך הבא, שהוא בדיוק מה שאמרת, הבג"ץ מבטל גם את הנוסח המרוכך שיוגש, ואנחנו צריכים לייצר כאן מהלך שהוא איפון. אנחנו צריכים לנצל את הסיטואציה הזאת לטובתנו. ומה שצריך לעשות כאן הוא להחזיר את כל הדיון מהמרחב האנרכיסטי, מהפכני, מהפכה צבאית למעשה, שלתוכה נגררנו, שבה לקולות שלנו אין שום משמעות, אלא מרחב הדמוקרטי שבו לרוב הדומם יש כוח. ולכן אנחנו צריכים לבוא ולומר, בבקשה, אנחנו נעביר את כל הרפורמה מיידית, הכי מהר שאפשר, ובצורה קצרה, תכליתית ומהירה, נצא מיד אחר כך לאשרור הרפורמה במשאל עם, שבו ננצח, ושבו מלבד מספר אנרכיסטים שרוצים כאן מהפכה ושפך דמים ברחובות, כמו אולמרט וברק וחבריו, הרוב כבר יבין שזה ניתן לו, העם החליט, הלגיטימציה המלאה בידך, להמשיך בדרכך, כשהשלטון של הרוב היהודי בידיו ולא בידי בג"ץ. לימור, בוקר טוב, כאן משה פייגלין. לצד שי באולפן, קודם כל בהחלט שמחה אדירה, יש כאן בעזרת השם תחילה של מגמה מבורכת, ואני בטוח שתצטרפי אליי כאן עכשיו בקריאה לציבור
לארגן ולעלות בצעדת המונים לחומש, כבר בכל המועד פסח הקרוב. לא רק לחומש, לסנור. בוודאי, ולסנור. ולך אני קורא, ולמפלגה שלך, לעצור את ההחלטה האומללה ששמענו עליה אתמול, להקפיא את אישור היישובים עד לאחר הרמדאן וכל מיני כאלו. כל הדברים הללו יביאו בדיוק את ההפך, הם יציתו להבה גדולה יותר, הם פרס לטרור. התשובה היחידה היא השיבה להתיישבות בארץ ישראל. אין תשובה אחרת. לגמרי, אני מסכימה על כל מילה, חותמת על כל מילה, ואנחנו נאבקים בדיוק על הדברים האלה. בדיוק על הדברים האלה. יפה, יפה אמרת. אני חושב שבית המשפט מבין את המשמעות, ויש גבולות שהוא גם יודע לשים לעצמו. בוקר טוב, דני, זה משה פייגלין. אתה בהחלט צודק, מבחינתך אתה צודק ב-100%, חותם על כל מילה שאתה אומר, אבל אני אולי חדש לך, אני מניח שלא, בג"ץ אכן כבר עכשיו מנהל את מדינת ישראל, אז למה להישען על איזשהו wishful thinking? כולנו מקווים שאכן זה יהיה התרחיש מה שאתה אומר, אבל האם אנחנו מתארגנים לקראת התרחיש ההפוך, שמה לעשות, לדאבון הלב עד עכשיו, הוכיח את עצמו כמציאותי יותר ויותר. תראה, אני אומר, אתמול התחיל דיון על זה בסיעת הליכוד. אני חולק עליכם, יכול להיות שאני אופטימי מטבעי, אבל אני חולק עליכם. אני חושב שאני לא רואה מצב שבנושא שנוגע לשופטים בעצמם, לוועדה לבחירת שופטים, יכול בית המשפט לבוא ולהגיד בסדר, לכנסת... בסדר, דני, יש לנו עניין של, לדעתי, שבועיים, שלושה נדע את השבוע. עכשיו אני מתחיל לדאוג. עכשיו אני מתחיל לדאוג, משום ש... לדעתי, אנחנו צריכים להיות ערוכים בדיוק לסיטואציה הזאת, ולהתפלל שהיא לא תבוא, ולא לומר, אני לא, לומר, אני לא רואה מצב, ועד כשהיא תבוא, דני, לא, לדעת, אני, לא לדעת אני, מה אני לעשות. חושב, אני חושב... יפה, יפה. מר פייגלין, אני נפרד ממך, תגיד משפט סיכום, ונשחרר אותך להמשך היום הזה. בסופו של דבר, המהפך המתחולל בזירה המשפטית יצטרך גם להתחולל, למשל, בקרן לעידוד הקולנוע הישראלי, שתדע להודד גם סרטים שלא מדברים על המסכנות הפלסטינית וכן הלאה. אנחנו נמצאים בתוך תזוזה טקטונית מבורכת, כואבת אמנם. כשהיבשות זזות זה כואב, יש צונמי, יש רעידות אדמה, אבל בסופו של דבר, אנחנו בזום אאוט, במבט מלמעלה, לתהליך שאנחנו חווים כרגע, אנחנו רואים כיצד הרוב היהודי השקט הגדול, מקבל אט-אט לידיו את מדינתו, לא רק במרחב הפוליטי, הקליפה הפוליטית הקטנה של יום הבחירות, אלא גם במהותו, ובעזרת השם נזכה גם לדעת מה לעשות מבחינה מהותית, לאיזה כיוון לקחת את המדינה שלנו. מר פייגלין, תמיד תענוג איתך, נתראה בשבוע הבא.